מלחמת לבנון הולכת ומסתבכת והופכת לבוץ וייטנאמי. הטבח שביצעו בספטמבר 1982 הפלנגות הנוצריות במחנות הפליטים סברה ושתילה עושה את שרון לפרסונה נון גרטה הן במגרש הביתי והן בקרב הקהילה הבינלאומית. הוא אמר באופן מפורש שנעשה לו עוול גדול בזה שלבנונים נוצרים הרגו פלסטינאים מוסלמים ושר ביטחון ישראלי יהודי צריך לשלם את המחיר הזה שלהם. כמובן שהוא ראה בזה עיוות דין, הוא קרא לזה אות קין, הוא נלחם נגד זה. זה מאבק קשה מאוד, מבחינת התנהלות אישית. כמובן אדם סובל, כואב לו שכותבים עליו שרון רוצח, בגין רוצח, בגין רוצח, שרון רוצח. זה לא דבר פשוט לעמוד בלחץ הזה וכל הזמן אתה שומר פסון, אתה סלף ריסטריינט. הוא תמיד אדם בעל איפוק עצמי אדיר. לא, זה אחד המאבקים החשובים ביותר שניהלתי בחיי. בעקבות הדברים האלה הוא אומר, אין מה להסתכל לעבר. כן, הוא ידע שהעבר קיים לטוב ולרע, אבל הוא תמיד פנה להסתכל קדימה. ופתאום מגיע כנגד כל סיכוי, שוב כנגד כל סיכוי, אריאל שרון לראשות הממשלה. בספטמבר 2000, באקט הפגנתי של מחאה נגד ויתורי אהוד ברק בקמפ דיוויד בנושא ירושלים, שרון עולה להר הבית, מה שנותן לפלסטינאים עילה לפתוח באינתיפאדה השנייה. ביום חמישי שרון עולה להר הבית, הוא עולה ומבקר שם, קורא תגר על המדיניות של ברק. ערפאת פותח במלחמה ב-29 בבוקר עם ירי של אנשיו על חייל משמר הגבול שהם הורגים אותו על יד קלקיליה, ואחרי זה מנצל את זה לשים את התיק על שרון. כאשר שרון נבחר לראש ממשלה, מפעם לפעם הוא צלצל אליי. מה שלומך אורי? בסדר. תגיד, אתה חושב שיש קשר בין עלייתי להר הבית לבין היבחרי כראש ממשלת ישראל? אני הייתי עונה לו באותה צורה שהוא שואל, ומה אתה חושב, אריק? אין קשר? היה שקט בטלפון, ואז הייתי אומר לו, הרי אתה יודע שיש קשר מוסרי, היסטורי, כרונולוגי, למהלך שלך בעלייתך להר הבית, ולכך ש135 יום לאחר מכן, ב6 בפברואר 2001, בחרו אותך רוב היהודים כראש הממשלה שלהם. כך הסתיימו להן שנות המדבר הפוליטי שנוצלו על ידי הבולדוזר שרון להקמת וביצור מפעל התנחלויות אותן יתחיל לפרק בסוף דרכו הציבורית. אני יכול להגיד ככה שאריק היה שר חקלאות הכי פעיל מכל שרי החקלאות בנושא ההתיישבות. אני לא זוכר אף אחד מכל השרים. אני מדבר שאני מכיר את זה מ-1977 ועד היום. לא היה שר שהיה מעורב בנושא ההתיישבות כמו שרון. בלעדיו לא הייתה התיישבות. הוא האבא של ההתיישבות, והוא בעצם תכנן, והוא בעצם ביצע, והוא בעצם הביא ליצירת כל ההתיישבות כאן. בלעדיו זה לא היה הולך. אז כשר חקלאות הוא עשה את התכנון ואת הפריסה. אחר כך הוא נהיה שר ביטחון. אז הוא גם בנה את הכבישים, כמו הכביש לעמנואל, הכביש לשילה, כל מיני כבישים אחרים. אחר כך שהוא בא, אחרי סברה ושתילה, כאשר הוא עזב את התפקיד שלו בממשלה, בעקבות ועדת החקירה, הוא אז לא היה בעשייה עד שהוא קיבל את תפקיד שר התעשייה ב-85. כשהוא התמנה להיות שר התעשייה, יחד איתו הקמנו את אזור התעשייה ברקן. יחד איתו הקמנו את מה שנקרא קריית התעשייה עתירת ידע, שהיום זה מכללת יהודה ושומרון, האוניברסיטה של אריאל. כאשר אחר כך הוא היה שר תשתיות אצל ביבי נתניהו, אצל בנימין נתניהו, שהוא היה שר התשתיות שעשו את התפקיד, הוא טיפל בכל הנושא של התשתיות, אם זה הביוב האזורי וכל הדברים האחרים שנוגעים לעצם התשתיות ביהודה ושומרון. ב-1990 התמנה לשר השיכון עם גל העלייה הגדולה. אריק שרון, לא ראיתי שר שיכון כמוהו, שיושב יום ולילה ונותן את ההנחיות ומסדר את כל הסידורים ומונע את הבירוקרטיה. דרך אגב, מה שאני אומר כאן לגבי אריאל,
זה נכון לכל אחד ואחד מהיישובים. הוא היה אצל דניאלה וייס בקדומים, יום ולילה. הוא הביא את האורחים שלו מחוץ לארץ, לפדואל ועלי זהב, להראות את המסלולים של שדה התעופה בן גוריון. הוא לקח אותם לסבסטיה להראות את העתיקות ולהראות מאיפה צמח העם היהודי. הוא לקח אותם להר גריזים להראות את המזבח ואת השומרונים ואיפה היה שם כל היישוב היהודי. הוא לקח אותם לאלי ולשילה. הוא לקח אותם לירושלים לחפירות, לעיר העתיקה. אני זוכר את הטקס שהוא בא לגור בירושלים העתיקה. אני זוכר אז עם לילי, שהיינו שם, באנו, הוא הזמין את כולנו, את כל ראשי הרשויות שם, ראשי הערים, והיינו אצלו בבית, ישבנו שם בתוך הסמטאות של העיר העתיקה, והסתכלנו מהחלון שצופה על הדרך שם. הוא כל כולו היה התיישבות, מר התיישבות. אם אריק שרון לא היה עושה את זה, לא הייתה התיישבות. לא בעזה, לא ברמת הגולן, לא בבקעה. הוא היה מר התיישבות. לאריק אי אפשר היה להיות אדיש. זה או שאתה כל כולך טוטלי אוהב אותו, או שאתה כל כולך טוטלי שונא אותו. זה מה שהיה לו בכל החיים. הוא גם לא היה איש של אמצע הדרך. רק בסוף הקריירה שלו הוא התחיל להיות יותר כזה מתון, כזה כלפי חוץ, יותר שקט. להחזיק 3.5 מיליון פלסטינים תחת כיבוש, לפי דעתי זה דבר גרוע גם לישראל, גם לפלסטינים,